אדם שלא יודע להגן על עצמו והוא נתקל בבעיה, אז הוא באמת בבעיה. רוב המדריכים היום בעמותת קרב מגע חיים זהות הינם מדריכים שהחלו דרכם כחניכים בעמותה. ראשית כל, אנחנו נבנה אזרחים טובים. רק לאחר מכן, שיהיו לוחמים טובים. אם אני פספסתי הגנה ברחוב, אני בצרות. אני ברחוב לא יודע מי הבן אדם שעומד מולי. לא יודע כמה אנשים עומדים מולי. לא יודע עם איזה נשק הוא מגיע, מקל, סכין, בקבוק שבור, מה שבא לו. אני חייב להשתדל לתת לחניכים שלי את היכולת להתגבר על כל מיני עבריינים ברחוב, שבדרך כלל באים בכמויות. כיום גרנדמאסטר חיים זהות הוא המאמן הבכיר ביותר ובעל הדרגה הגבוהה ביותר בעולם בקרב מגע, חגורה אדומה דן 10, דרגה שניתנה לו על ידי בכירי מקצועות הלחימה בישראל ובעולם. אצלנו בעמותה אנשים לומדים לתרום למדינה. לומדים להעריך את המדינה, לומדים לתת כבוד אחד לשני, לומדים לתת כבוד למורים, אנחנו לפעמים אפילו הולכים לבית ספר לראות למה ילד זה או אחר לא לומד. אנחנו בדרך כלל משתדלים לא לפגוע, לא באימונים ולא ברחוב, אפילו כשמישהו מסתכסך איתנו. משתדלים לנטרל אותו, להגיד לו חביבי, תעשה טובה לעצמך, לך הביתה. עמותת קרב מגע חיים זהות מתרחבת. יותר ויותר סניפים שלנו נפתחים בישראל ומחוצה לה. אבל היום יותר מתמיד חשוב לנו לבצע את תהליך ההתרחבות בצורה הדרגתית ומבוקרת. כל זאת מתוך כוונה לשמור על הצביון המשפחתי הקיים היום בעמותה, להמשיך ולחנך לכל אותם ערכים שכולנו גדלנו עליהם וספגנו, ממשיכים לספור מגרנדמאסטר חיים זהות, וכמובן להמשיך ולהיות עמותה שנחשבת למקצועית ושהמדריכים והחניכים בה הם ברמה המקצועית הגבוהה ביותר שיש. אנשים שאומרים, אני לא צריך ללמוד קרב מגע, לא צריך ללמוד הגנה עצמית, אני ידע להסתדר. אם תצטרך איזה פעם אחת ב-20 שנה, היה כדאי לך להתאמן 20 שנה.